ועל זה נאמר וחד בלגנצה. אנחנו נשרת את מדינת ישראל כי נהיה הכי גדולים. אנחנו חצי מטר מהניצחון. אמרתי לכם שלשום מטר, אתמול בבוקר אמרתי לכם 90 סנטימטר, הנה אני מודיע לכם, חצי מטר. אבל חברים, חייבים עוד שני מנדטים. חייבים עוד שני מנדטים. זה כולה כמה עשרות אלפי אנשים לצאת, לחפור, לדפוק על הבתים, להכניס אותם למכוניות, לראות שהם שוכנעים מחר, ולוודא שכולם מגיעים מחר לקלפי. כי אנחנו הולכים לשרת אותם, את המצביעים שלנו מימין, את המצביעים שלנו משמאל, את כל אזרחי מדינת ישראל. אנחנו הולכים לנצח, חברים.